ידיד גדול ממנו. ההחלטות של ארצות הברית הן החלטות של הנשיא טראמפ. אני אמרתי שאנחנו נעשה כל מה שצריך בכוחות עצמנו כדי להגן על עצמנו, ויש לנו את היכולת לעשות הכל. אבל אנחנו גם מעריכים כל החלטה שהנשיא טראמפ יקבל. הוא יעשה מה שטוב לאמריקה, אנחנו נעשה ואני אעשה מה שטוב לישראל, והשותפות בינינו היא מאוד איתנה. אני דיברתי איתו אתמול, שלשום יותר נכון, בשיחה מאוד חמה, כמעט מדברים מדי יום. שוב, ההחלטות שלו הן שלו. גלי צה"ל? כן, ראש הממשלה, האם ישראל מתכוונת אולי לנסות לפשוט קרקעית על פורדו כדי לסכל את האיום הזה? והאם לישראל יש כל מיני טענות, שמענו שאולי מה שישראל עשתה לא מספיק כדי להשמיד את תוכנית הגרעין, היו אהוד ברק ואחרים בטלוויזיה שאמרו שזה לא יסייע, זה מעכב רק בכמה שבועות, האם פגענו באופן מספיק משמעותי בתוכנית הגרעין? פגענו בצורה מאוד חזקה בתוכנית הגרעין. קודם כל, מצאנו בכלל שימוש את מתקן ההשערה הגדול, הענק שלהם בנתנז. אנחנו פגענו בצנטריפוגות, פגענו במפעלים לייצור צנטריפוגות, פגענו במתקן ההמרה באספהאן, שבלעדיו אי אפשר להשלים את הרכבת נשק גרעיני. אנחנו פגענו בצמרת המדענים שלהם, וזה הוסיף. ואני רוצה להגיד לכם יותר מזה, פגענו גם בארכיון הגרעין שלהם. אתם זוכרים שאני הבאתי ארכיון גרעין? זה היה, איך אומר, הליבה של הסטייק, אבל יש הרבה סטייק מסביב, גם בזה פגענו. אנחנו הסרנו את האיום הזה, ועוד היד נטויה. יש עוד מטרות גרעין, אנחנו פועלים נגדם. אנחנו נסיר את האיום הגרעיני, בדיוק כפי שהבטחתי. בסוף המבצע הזה לא יהיה איום גרעיני על ישראל, זה גם לא יהיה איום של טילים בליסטיים. אנחנו מטפלים גם בטילים הבליסטיים עכשיו, אנחנו צדים אותם. חיל האוויר עושה עבודה נפלאה יחד עם אמ"ן, פשוט צדים את משגרי הטילים. אתה לא יכול להטיס טילים אם אין משגרים. אבל בנוסף לזה אנחנו פוגעים ביכולת שלהם לייצר טילים. וזה האיום האמיתי, הקיומי. כי תחשוב שפה פגע, כמה? טיל אחד? כן, טיל אחד. תכפיל את זה ב-20,000. הם התכוונו להרכיב ובעצם לייצר 20,000 טילים שהם שווים לשתי פצצות אטום. וזה איום קיומי נוסף, בנוסף לאיום הגרעין. אנחנו נסיר גם את איום הגרעין וגם את איום הטילים, וזה יושלם עד סוף המבצע הזה. Okay, we have a question in English, CNN. Iranian officials say they were targeting a military facility near here. What do you say to President Trump as he tries to make up his mind about whether to come in and support Israel, particularly at a time when we read that you have to ration some of your defensive missiles because it's so intense? President Trump will do what's best for America. I trust his judgment. He's a tremendous friend, a tremendous world leader, a tremendous friend of Israel and the Jewish people. And we will do what we have to do, and we are doing it. We are committed to destroying the nuclear threat, the threat of a nuclear annihilation against Israel. We're able to do it. And we, of course, will make our own determination. But I have to say that the partnership with the United States, the partnership with President Trump, with whom I speak to almost every day, is incredible. I think his resolve, his determination, and his clarity when he says Iran cannot have a nuclear weapon. And for that to take place, Iran cannot enrich uranium. It's as simple as that. He gave them the chance to do it through negotiations. They strung him along. You don't string along Donald Trump. He knows the game. And I think that we're both committed to making sure that Iran will not have a nuclear weapon. And they won't. In your heart of hearts, is the United States going to come on board and help you with these strikes? That's a decision for the president to make, but I can tell you that they're already helping a lot because they're participating in the protection of the skies over Israel and its cities with THAAD missile batteries that are in Israel, with Aegis ships that are on the shore of Israel, with their pilots that are fighting alongside our pilots to knock out drones. I think it's a remarkable cooperation. One last question. AP. No question. No question. Well, Thank you very much. אדוני ראש הממשלה, שאלה האחרונה שאי אפשר שלא לשאול, בבקשה אדוני, האם יש חדש מבחינת החטופים וכיצד המבצע באיראן להערכתך ישפיע הסיטואציה הזאת? כמו שהפעולה שלנו להביא את חיזבאללה על ברכיו עזר לנו להביא את השחרור האחרון של החטופים, ואמרתי שזה מה שיהיה, גם המבצע הזה שיוציר את המשענת האחרונה שיש לחמאס, אין להם משענת אחרת. קבלו איזה
מעת לעת משהו, איזה טפטוף מהחות'ים, זה לא משפיע עלינו. המשענת האמיתית של החמאס זה איראן. תוריד את איראן, כל התומכות של חמאס מתמוטטות, וזה ללא ספק יעזור להחזיר את החטופים. אני לא מסיר את עיניי לרגע מהחטופים. החיילים הגיבורים שלנו בעזה, שלצערי כמה מהם נפלו בימים האחרונים. שוב, על מה הם נפלו? הם נפלו על הכרעת החמאס ושחרור החטופים. אני מחויב להביא את כולם הביתה, החללים והחיים כאחד, עד האחרון שבהם. לא נוותר על זה, ויש גם צעדים שנעשים גם ברגעים אלה למטרה הזאת. איראן, חמאס, השמדת הגרעין, איום הגרעין, השמדת הטילים, שחרור חטופינו, הכרעת החמאס, אנחנו נשלים את כל מטרות המלחמה. כן, בבקשה. מה אתה חושב על זה שכל הציר האיראני, כל הציר השיעי למעשה לא מגיב? חיזבאללה לא שיגר אפילו טיל אחד? מה זה בעצם אומר על העשייה של ישראל במבט אחרי שנה וחצי? מה שמתרחש פה זה דבר היסטורי. אנחנו מובילים פעולה היסטורית, לא רק להסיר איום קיומי על ישראל, אלא גם, כפי שאמרתי ביום השני של המלחמה, אנחנו נשנה את פני המזרח התיכון. במובן מסוים אני חושב שאנחנו משנים את פני העולם. וזה נובע קודם כל מההחלטה לעשות את זה, מהנחישות לעשות את זה, ואני מברך את חבריי לקבינט שנותנים לי את הגיבוי לעשות זה. אני מברך את חיילי צה"ל, הטייסים הנפלאים שלנו, צוותי הקרקע הנפלאים שלנו, האמן שעושה עבודה נהדרת, המוסד, פיקוד העורף, חיילי צה"ל בעזה ובכל מקום. פשוט עם ישראל כאן מתגלה כשם המבצע, אין עם כלביא יקום וכארי יתנשא. זה מה שאנחנו רואים פה, עוצמה אדירה של עם ישראל. אני אגיד לך, הם בוודאי יודעים מה מחכה להם. Mr. Prime Minister, when you look around over here and you see this hospital, what can you tell people who see this kind of... I think it says everything about Israel and about Iran. Israel is fighting to remove the nuclear and missile threat aimed at our annihilation. We're targeting military sites. We're targeting nuclear sites. We're targeting missile sites. They're targeting a hospital. In this hospital, there are patients who are immobile. They can't even move. Right next to it is a children's ward, a baby's ward, infants. They target it. They can give this nonsense that they're targeting military sites. What military sites? I know all the military sites in Israel. There isn't a military site here for miles and miles around. They're targeting civilians because they're a criminal regime. They're the arch terrorists of the world. They want to have nuclear terrorism, which will put the entire world under nuclear blackmail, and they would use these weapons. That's what the Ayatollah Khamenei says that he would do. He would use these weapons to wipe Israel off the map. Well, he's not going to. We're not going to let him. And we're in the process of achieving a tremendous victory. And our victory is aimed at those two goals. People ask me, are we targeting the downfall of the regime? That may be a result, but it's up to the Iranian people to rise for their freedom. Freedom is never cheap. It's never free. Freedom requires these subjugated people to rise up, and it's up to them. But we may create conditions that will help them do it. Our goal is twofold. Nuclear, ballistic missile, we're going to remove that. We are in the process of completing the removing this threat. אנחנו הצבנו שתי מטרות. חיסול האיום הגרעיני וחיסול האיום הבליסטי, שניהם איומים קיומיים על מדינת ישראל. ייתכן שתוך כדי הפעולה הזאת המשטר הזה יתערער, אבל בסוף שחרור איראן תלוי בעם האיראני. יש לו רגע גדול לפניו. אתה לא מקבל את החופש אם אתה לא מוכן להילחם בשביל החופש. וזה כמובן עוד ייבחן על ידם. ואני רוצה להגיד לך, לפני 2500 שנה, כורש הגדול, מלך פרס, שחרר את היהודים, והיום מדינת היהודים יוצרת את התנאים לשחרור העם הפרסי, אבל זה כמובן תלוי בראש ובראשונה בהם. תודה רבה, סיימנו. תודה רבה.